פורד פריפקט 52 בבעלותו של עופר ישראלי. כמה מילים על האוטו. עופר, בוא בינתיים אלינו. הפריפקט הייתה מה שנקרא מכונית הלחם והחמאה של חברת פורד אחרי מלחמת העולם השנייה. התבססה עדיין על תכנונים של מכוניות מלפני המלחמה, אבל נתנה לאירופה הרעבה לקדמה אמצעי תחבורה משפחתי זול ואמין, מנועי סלדווה ו1100 פשוט, וגם בישראל כמובן, בישראל הצעירה של שנות ה-50 המכונית זכתה להצלחה רבה. הסיפור של המכונית הזאת אצל עופר הוא סיפור מיוחד במינו. הוא רכש את האוטו לפני לא פחות מ-31 שנה בתור בחור צעיר. נניח היה פה קצת אחרת וזה ופה ושם, אבל איך אומרים, מזדקנים ביחד. שיפוץ ראשון כצעיר תפרן רק כדי שהאוטו ייסע, ולפני מספר שנים החליט לתת לאוטו את הכבוד המגיע לו ועשה לו שיפוץ שני, הפעם יסודי ומקיף. וכאן יש לנו בהחלט סיפור מאוד מאוד יפה על מכונית שהיא חלק בלתי נפרד מהמשפחה. עופר, תודה רבה, ולקבלת מגן על השתתפותך באירוע. מחיאות כפיים. זה מה שיהיה. לכולם, אז לא נפתח את של כולם. יאללה, קח את זה.